וברוכים הבאים לפרק נוסף במסגרת השיחות שאני מקיים עם אנשים שעשו תהליכי שינוי משמעותיים בתוכנית עושים שינוי, והפעם נמצא איתי גיל, אהלן גיל. היי רן. אז קודם כל ברוך הבא. תודה רבה. ובעצם המסע הזה התחיל לפני שנה ושמונה חודשים פחות או יותר, משהו כזה, אז יש לנו פה פרספקטיבה די ארוכה להסתכל נכון. עליה אחרי. אז אני רוצה ככה מההתחלה, תנסה רגע לתאר קצת את המקום, שקצת תספר על עצמך, המקום שהיית בו לפני שהצטרפת לעושים שינוי. בשמחה. אנחנו מדברים פחות או יותר על סוף 2019. אני קיבלתי, המצב בחיים שלי היה כזה שקיבלתי, אני חושב, כל מיני אותות וסימנים שצריך שינוי. גם בדברים אישיים שקרו לי, וגם בוא נאמר בדברים פיננסיים, איזשהו, נקרא לזה חוב, שחלקו היה גם לרשויות המס, שלא שלא ידעתי עליו, אבל פתאום נהיה לו דדליין. ובאיזשהו שלב הרגשתי ש... ש... שיש פה התמודדות מאוד מורכבת בנושא הזה ובעוד כל מיני נושאים, ובאמת אה, הרגשתי שאני צריך לשנות משהו בעצמי כדי אה, להתמודד עם, ה... עם כל האתגרים שהיו לי, אפשר לקרוא לזה אתגרים, כי ידעתי שזה פתיר, לא חשבתי שזה לא פתיר. אתה רק אגיד משהו, שאמרת פה משהו שבעיניי הוא סופר חשוב, ששווה רגע להעיר אותו, באלף, זה שקיבלת איתותים מהמציאות שנדרש שינוי, והרבה פעמים אנשים מקבלים, חוטפים כל מיני אתגרים, כאפות, עכשיו נקרא לזה, מהמציאות, ומנסים להתמודד איתם, אבל לא לוקחים את זה כאיתות, כסימן עבורם, שאיזשהו שינוי מסלול נדרש. נכון, אני חייב להגיד שאני כבר מנוסה בתהליכים של התפתחות ושינוי, וכבר עברתי, יש לי ותק גם על הכדור הזה. וכבר עברתי כל מיני אירועים כאלה, אז אני חושב שחלק מזה היה גם לדעת לזהות את הנקודות, בדיוק. שזה לא סתם איזה משהו של לעבור לסדר היום ולטפל בו, אלא שנדרש משהו קצת יותר מעמיק. וכמו הרבה דברים שקורים כאילו במקרה, אז, אז באמת הגיע אליי פרסום של, ה, של התוכנית הזאת, ואז הייתה לי מחשבה כזאת שאמרה, זה יכול להיות זמן טוב להיכנס לתהליך כזה. אז מה, אז מה היה נגיד הדבר המרכזי שבגינו הגעת? שבגללו לא הגעת? אני חושב שהטריגר המרכזי היה שהבנתי שההתמודדות שיש לי עם האירוע הפיננסי שאני צריך לעשות דורשת ממני פוקוס ומשאבים ופשוט הרגשתי שאני צריך תמיכה בתהליך הזה וגם מההיכרות שלי איתך הקודמת ו ומאיך שהבנתי את המבנה של התוכנית הייתה לי תחושה, לא שמיד החלטתי, אבל כן. זה גם דרש איזשהו תהליך, אבל הייתה לי איזושהי תחושה שתהליך כזה יכול לעזור לי. Okay, אוקיי, אז, אז בעצם אתה נכנס לתוכנית ויוצאים לדרך, כן, ומה כן. קורה שם? קודם כל, אני חייב להגיד שאני גם, כשהבנתי יותר לעומק מה קורה שם, אז, אז עובדה, נרשמתי, החלטתי. מצא חן בעיניי הקבוצה, הפורמט. וגם ראיתי אותך, ערן, כשהכרתי אותך גם קודם, במקום קצת אחר, ואהבתי, אהבתי את השינוי שאתה עשית, כן, כן. ואני חושב שדי מהר הרגשתי שיש איזה משהו שאתה מביא איתך, ה-all-in שקראת לו, שאתה בא עם ה-all-in הזה, עם כל ההתמסרות לקבוצה, שלא קבוצה גדולה בסוף, וגם לתהליך ארוך. וזה זה, זה הדביק, גם, אז, אז לא הייתה לנו ברירה, גם אנחנו נכנסנו אול אין <laughs> לסיפור הזה. אז אני חושב שזה היה, די מההתחלה היה ברור ש, שטוב להיות שם. <laughs> אז אתה נכנס ובעצם באמת המיקוד המרכזי זה אותו, אותו נקרא לזה בור פיננסי כן, שאתה כן, בעצם כן. נקלטת אליו, ואתה רוצה לטפל בו. אני חושב שאגב, כסף זה אחד הנושאים היותר טעונים שיש כן. לאנשים ב... בהתמודדות איתם בכלל, זה, אתה יודע, זה מעלה אצלנו הרבה מאוד חששות ופחדים ובושה ואשמה ואין אמת. סוף, אין סוף. תתאר קצת על התהליך שעברת בהקשר הזה מול, ה... מול, ה... מול הבור הזה. כן, אז, אז קודם כל זה, כמו שאתה אומר, יש בזה, זה נושא מאוד טעון רגשית. במקרה שלי, גם חלק מהפתרון, היה צריך לפתוח את, ה... את האירוע הזה בפני כל מיני... אנשים במשפחה שלי, ששם נכנס גם איזשהו מקום רגשי משפחתי שהייתי צריך לעבור. מאוד מורכב. בדיוק, שהייתי צריך לעבור איזשהו משהו בעצמי כדי להיות בכלל מוכן לפתוח את הדבר הזה. אני חושב שגם החשיפה בפני הקבוצה, לבוא כאילו, לבוא מאיזשהו מקום של אולי חולשה, הרבה פעמים אנשים באים, כל אחד משוויץ <laughs> בהצלחות ובנכסים ובהשקעות, ואני בא ואומר, תקשיבו. אני כרגע עם חוב שאני לא, שאני מתמודד איתו. אז, אז עצם החשיפה של הבעיה אפילו בקבוצה ובעוד כל מיני מקומות שהייתי צריך להגיע אליהם, דרש איזשהו, בוא נגיד יציאה מאזור נוחות. ואני אומר שוב, כל הזמן ידעתי מתוך משהו פנימי שלי ומתוך גם הדרך שעשינו, ש, שיש פתרונות. רק, רק היה ברור לי שאני צריך להתמודד איתם, אני צריך עזרה ב... בהתמודדות. בתהליך. אני חושב שאם אני ככה מסתכל על התהליך שעברת, אני חושב שהיו פה בעצם שני, שני מסלולים, אם נקרא לזה ככה, ש שעברת בהם. היה באמת את המסלול המעשי של בסוף, אתה יודע, לקחת יועץ כזה ואחר ולמצוא את הפתרונות הפיננסיים. שזה, יש לזה את המקום של זה, אני לא מזלזל בזה, אבל הדברים האלה הם תמיד קיימים. אבל אני חושב שמה שהיותר מהותי באמת אצלך זה, זה, זה המסע ה... הרגשי של להתמודד עם הדבר הזה ולעבור דרך באמת, זאת אומרת, כמו שאמרת, גם לפתוח את זה מול אנשים אחרים, אבל זה, זה קודם כל אני חושב גם להודות בפני עצמך של וואלה, אני, אני, אני אחראי לדבר הזה okay. ואני גם אחראי גם לפתור אותו אגב, זה, זה נכון, לפני כיוונים. נכון, כימונית. נכון, אני ממש, המילה שאני קורא לה... ש, שזה בעצם איזושהי התבגרות. הזכרתי קודם שאני, יש לי איזשהו ותק, אפשר לראות, אבל במונחים מסוימים ובדברים מסוימים, ואני חושב שגם בהתנהלות הפיננסית שלי, הייתה לי התנהגות אפילו קצת ילדותית, לא אחראית, עובדה שהגעתי למצב כזה. Yeah. וזה לא שלא הרווחתי כסף, זה כן הרווחתי, הרווחתי הרבה, אבל כל מיני סיבות הביאו את זה ל, למצב כזה שנוצרו חובות. אז, אז זה דרש בעצם להתבגר ולקחת אחריות ולהבין, אוקיי, זה הזמן לא לחכות שמישהו יפתור לך את הדברים, או שהם יסתדרו עם עצמם, בדרך כלל זה לא קורה, זה רק מחמיר. אלא באמת לקחת אחריות ולהוביל מהלך, וזה מה שעשיתי. אז תאר קצת מה, מה קרה בצד השני, היום שוב אנחנו שנה, יותר משנה וחצי אחרי, איך, איך היום אתה, איך, okay. איך היום אתה מול, מול הדבר הזה? אז קודם כל זה באמת, ברמת החוויה, זה 180 מעלות. שינוי. זאת אומרת, הייתי במקום, לא, לא חידדתי את זה קודם, זה היה ברמה שזה היה, היא יצרה פשוט לחץ, ו, ו, ובאיזשהו שלב מגיע למצב שמתקשרים מהבנק, ופה הכרטיס, ממש ברמה של, אני לא, לא רוצה להגיד הישרדות, אבל התנהלות לח, קשה. קשה ולחוצה. ו, ובאמת עשיתי כמה מהלכים. והיום זה באמת 180 מעלות, זאת אומרת, אם הבנק מתקשר זה אולי הפוך, זה נכנס כסף או משהו כזה, הכל ברור, הכל ידוע, הכל רגוע, וגם חשוב לי להגיד שזה לא רק שפתרתי את ה... סגרתי חוב או פתרתי את זה, אלא בניתי איזושהי תוכנית קדימה גם בעצם להגיע למה שאנחנו אוהבים לקרוא חופש כלכלי, זאת אומרת, אני מרגיש שאני, אני רואה שאני בונה את עצמי גם ב ב בחיסכון וגם בהשקעות, זאת אומרת, אני עכשיו בצד, בצד, בצד השני. השני, בדיוק, אז, אז זה, זה ממש דרמטי מבחינתי. איך זה, יש, שוב, יש כאלה שני רבדים, יש את הרובד הכלכלי המספרים, כן, שזה שינוי כן. באמת משתי. Okay. דבר רגע על השינוי הרגשי של איך להיות בנקודה הזאת, איך זה לקום בבוקר כשאין את הלחץ הזה ואין את ה... כן, זה עכשיו כבר מרגיש לי... היום רגיל. לי בדיוק. <laughs> <laughs> זה כאילו הפוך, זה כאילו אתה אומר איך הייתי יכול להיות אחרת, <laughs> זאת אומרת, כשבסוף, בסופו של דבר השינויים לא היו כל כך... זאת אומרת, לא היה צריך לעשות יותר מדי, אפשר היה לעשות את זה. אז, אז אני אומר, זה נראה לי מוזר איך, איך אפשר היה לחיות ככה. זה הרבה יותר פשוט, זה הרבה יותר קל, זה הרבה יותר נעים. החיבור הזה ללקחת אחריות ולהיות בוגר בתחום הזה, וזה נוגע בעוד בכל תחום אחר בחיים, מבחינתי הוא מאוד משמעותי, ובאמת, אני, אני יותר משאני נעים לי עכשיו, אני באמת קשה לי להבין איך יכולתי להיות אחרת. אוקיי. Okay. מה, מה אתה חושב שהיו נגיד השניים או שלושה הדברים שהכי תמכו בך בתהליך השינוי הזה? הכי <אז> עזרו <אז> לך? היו כמה דברים. קודם כל, אני חושב שהתוכנית הזאת היא בעיקרה תוכנית של עבודה על תודעה, גם בתכנים וגם באימון, באימונים שאנחנו עושים. עכשיו, גם כאן זה דברים שידעתי אותם, זאת אומרת, ידעתי אותם, הכרתי אותם ברמה התיאורטית, אבל כשנכנסים לקבוצה כזאת עם האימון והחזרה על התכנים, אז זה פשוט מאיר את זה מחדש ומחזיר אותך בחיים למקום הזה של... של להבין את, איך עובד חוק המשיכה, זאת אומרת, איך אתה בעצם יכול דרך אה, תהליכים מחשבתיים לשנות את, ה, את המציאות שלך. אז, אז זה היה הדבר המרכזי. אה, אה, מה שאני חשוב לי להגיד זה שהקבוצה הזאת, זה, התהליך הזה והקבוצה הזאת, זה לא משהו שאתה אומר, אוקיי, נפגשים פעם, ב, אה, או, עושים איזה וובינאר. זה משהו שהוא מלווה, מלווה כל הזמן, זאת אומרת זה, זה ongoing, זה אינטראקטיבי, יומיומי. זה בוואטסאפ, אז, אז זה כל הזמן בשיתופים ובתמיכה, גם עם המאמנים וגם עם הקבוצה עצמה. אז אתה פשוט מרגיש כל הזמן בתהליך, ויש כמובן גם, זו תוכנית כמו שאמרנו ארוכה, אז עושים איזה שהם יעדים לתוכנית, ואז... פורטים את זה לרמה של כל חודש, ואחר כך כל שבוע, זאת אומרת, אה, זה מחזיק אותך. אז אה, אני חושב שזה היה, זה הדבר המרכזי. אתה חושב שאם היית מנסה לעשות לבד את התהליך הזה, איך זה היה נראה? איך? חשבתי גם על זה. קודם כל, אה, הייתי קצת עם הגב לקיר, אז, אז אתה עושה, בסוף יוצאים מכל דבר, okay. אבל במודע הלכתי על התוכנית הזאת. Uh, כי uh, ידעתי שזה יהיה לי יותר, uh, יותר uh, מהר ויותר טוב, זאת אומרת אני אגיע לא רק ללפתור את, ה... את ספציפית את האירוע הזה, שזה בטוח הייתי עושה, אלא זה ייקח אותי גם קדימה, אלא, כמו שאמרתי, לבנייה של התוכנית קדימה, ולא הזכרתי עוד דברים שאני חשבתי עליהם שידעתי שאני רוצה לקדם, זה נושא של יזמות שהתחיל להתעורר זאת אומרת, לקחתי את זה למקום יותר, הייתי, הייתי מצליח לעשות את ה... להגיע לאיזשהו רף מסוים, אבל זה לקח אותי יותר משם, ו... וזה בעצם המטרה שנכנסתי בגללה. אז, אז באמת חוץ מהעניין הזה של ה... של ה... של הבור ה... פיננסי, זה... איך, איך אתה רואה שזה השפיע, על באיזה עוד אה, היבטים או תחומים בחיים אה, אתה מרגיש את ההשפעה של זה? קודם כל, באמת, הרי הדברים הם לא נפרדים. נכון. אה, אני חושב שההתבגרות הזאת השפיעה אה, על כל, כל דבר בחיים שלי. במערכות יחסים, בעיקר במערכות יחסים בתוך המשפחה לקחתי איזשהו תפקיד מוביל בואו נגיד במשפחה הגרעינית עם האחים לקחתי שם איזושהי הובלה וזה דבר שמאוד משמעותי בשבילי גם בתחום העסקי התחלתי איזשהו תהליך של לקדם מיזם חדש שמתבסס על בעצם מה שאני עושה ולקחת אותו כמה צעדים קדימה אפילו מצאתי זמן לעשות איזושהי פעילות התנדבותית, שזה גם היה ביעדים שלי, והרגשתי שאין לי כרגע אנרגיה לעשות את זה, ואחד הדברים שחשוב לי להגיד שבאמת עובדים איתם, זה באמת למקד את האנרגיה ולהעלות אותה, ואז אתה פתאום רואה שאתה יכול לעשות עוד דברים. כן. אז גם הכנסתי התנדבות בתחום של גישור, אז זה באמת נגע בכל תחום בחיים שלי. אם מישהו עכשיו ככה צופה בדברים האלה ונמצא במקום דומה למה ש... שהיית בו, מה... מה היית אומר לו? מה... מה בעיניך הצעד הכי קטן אפילו ש... שבן אדם כזה יכול לעשות כדי להתחיל להניע את השינוי הזה? אני קודם כל תמיד מאמין, הייתי אומר לו just do it, זאת אומרת, אם אתה רואה בפניך הזדמנות כזאת להצטרף לאיזשהו ליווי, אני מאמין שאם זה הגיע אליך, אז כנראה שהיית מוכן לזה ו... ואתה צריך את זה. ועדיין, אבל יש את הקולות האלה בראש, הרי, נכון. יש את הקולות. אני אומר, שוב, אני אומר, <coughs> כחלק מהזה, אני למדתי לשים אותם בצד. בוא נגיד, לא היה משהו שעשיתי מסוג הדברים האלה, של להיכנס לאיזושהי תוכנית, לאיזשהו אימון, לאיזשהו... והצטע... והצטערתי עליו, למה, אוי, למה עשיתי? בזבזתי זמן, בזבזתי כסף. Uh, אם מצטערים על דברים, זה על הדברים שלא עשית. אז, uh, אז אני אומר, uh, אם יש את ההזדמנות ויש איזה משהו שאומר, זה יכול להתאים לי, אז לשים בצד את, ה, את ה, כל הקולות שאומרים שזה תמיד נכון, על כל, כל דבר שאתה קונה תמיד יהיה את הקול שיגיד, למה עכשיו, למה ככה, למה יקר, למה לא זה. Uh, אני חושב שאפשר לשים אותם בצד, בסופו של דבר לא מצטערים על זה. אוקיי, okay. טוב, המון תדאגל. תודה לך, <laughs> ושמחתי. <laughs> תודה אם הדברים האלה מעוררים בכם השראה ואתם uh, רוצים לעשות את הצעד הבא, קטן ככל שיהיה, באמת כדי להתחיל להניע שינוי וטרנספורמציה בחיים שלכם, אני מזמין אתכם לקבל את ההצעה המאוד מיוחדת שלנו. מדובר בעצם בקיום של שיחת בהירות. שיחת בהירות זה שיחת אימון לכל דבר ועניין עם אחת המאמנות הבכירות בצוות שלי. מדובר כאן בשיחה שהיא ללא עלות וללא התחייבות בשיחה הזאת, יעזרו לכם להבין. את הנקודה שאתם נמצאים בה, את הנקודה שאתם רוצים להגיע אליה, ומה יכול לעזור לכם להגיע לשם. וגם עוד דבר מאוד מאוד חשוב, זה מה המחיר? מה המחיר שבן אדם ישלם כדי לא לעשות שינוי? מה המחיר של ההישארות במקום? זה מחיר מאוד מאוד יקר, שהרבה פעמים אנחנו לא שמים לב אליו. אז את כל הדברים האלה תוכלו לקבל מאיתנו כאמור. כל מה שאתם צריכים לעשות זה כאן איפשהו בקישור. ללחוץ ולתאם את השיחה הזאת במועד שמתאים לכם. אז נתראה בקרוב.